כמה וכמה אנשים שאלו אותי, איך אתה מאלף את הכלב שלך? אז הנה, כמה דוגמאות לפקודות בסיסיות עם הרועה הגרמני, הכלבה שלי קוראים לולו, היא בת 2.5, מאולפת מגיל 8 שבועות, ונתחיל מהפקודות הבסיסיות. כפי שראיתם, הפקודות הכי בסיסיות ונתינה של חטיף שהיא אוהבת כי היא הוקרה על זה שהיא עשתה את הביצוע הנכון לפקודה. זה הכל, מאוד פשוט.